התקבצנו כאן באולפני ברדו להקליט שיר חדש למען ארגון עדי. את המילים כתב נועם חורב, ואת הלחן כתבתי אני, ועכשיו אני מפיק ומאבד, ונכנסים נגנים, יוצאים נגנים, התרגשות מאוד גדולה. פנו אליי מהארגון ואמרו שהם מציינים 40 שנה והם מחפשים שיר שיוביל את הקמפיין. עכשיו זה גם למען מטרה, בעיניי מאוד חשובה. אני כבר לא זוכר מתי עשיתי כרטיס עדי, אני חושב בטח 20 שנה, ואמרתי שאני אשמח. מיד דיברתי עם נועם, שאנחנו עושים הרבה דברים ביחד, כתבנו את מתנות קטנות, וכך נוצר השיר. לקום עם אור ראשון, לעצור את השעון, לבדוק שהלב במקום הנכון. יש פה המון דיבור שהוא באמת נכון נורא לארגון. זה דווקא נורא כיף לעשות משהו שהוא לאו דווקא בדיוק הדברים הרגילים שאתה מוציא לרדיו, אז וחצוצרות, וכינורות, ובלוז, יש בזה איזה משהו, מין תחושה שככה פותחת את הלב. זה, נראה לי שזה העניין. אני אף פעם לא מסתכל על עצמי או על הדברים שאני עושה קדימה, מה זה יכול לעשות. אתה עושה את מה שאתה מאמין בו. אם זה יגרום לעוד בן אדם, או עוד שני בני אדם לחתום בעדי, אני את שלי עשיתי. אם יותר, אז בכלל. אז יאללה. הנכון.